יסוד זה הצדיק, צדיק יסוד עולם. כל אחד יש לו נקודת צדיק, ואמר כולם צדיקים. ושאומרים צדיק, אז מיד חושבים שאני בעצמי צריך להיות קשור לצדיק, כמו שאני צריך להיות קשור לשם, במודעות שלי, אז גם במודעות צריך צדיק שאני קשור אליו. זה הכל קשור לספירת היסוד. למה היסוד זה בא אחרי שני הביטחון? ואיך קוראים ליסוד? הפנימיות של היסוד. הפנימיות של היסוד זה אמת, מידת האמת. כמו שבלשון הזוהר שאומרים צדיק, אומרים צדיק אמת. זה הכי קשות, זה הביטוי. אמת שזה חקרוץ מזה שהוא, כל מה שהוא עושה זה אמיתי. הוא גם כן אמיתי במובן שהוא מאמת את דבריו, הוא מגשים. לאמת משהו, הכוונה להגשים אותו בפועל, במציאות. הדברים לא יישארו בתיאוריה. כמו שיש הבטחה, הבטחתי לעשות משהו, אני צריך לקיים את ההבטחה. הקיום של ההבטחה זה נקרא לאמת את ההבטחה, שאני מאמת. אדם שהוא אמיתי, אז הוא כל הזמן רוצה והוא פועל בשביל לאמת את הדברים הטובים שיש לו בלב, בשכל. בשביל שהחוזק, התוקף, עוד פעם, ביטחון זה תוקף בנפש, שהתוקף של הבן אדם יהיה באותו מקום שהוא מקום הקיום והקישור של הכל. מה זה בנפש? המקום שהוא הקיום והקישור של הכל. כלומר שבמקום הזה, בספירה, בכוח הזה בנפש, הכל מתקיים והכל מתקשר. אז מה זה? זה נקרא היסוד, זה הברית. מה זה קשור עם קודש בריחות? שזה המידות, זה התחתית, זה התמצית והריכוז, מקום הריכוז של כל המידות. יש שש מידות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד. בחמש המידות הראשונות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, בכל אחד יש מושג, יש חסד אחד או אור אחד שמאיר, אור פרטי שמאיר בכל אחד מהם. אבל אחר כך כל חמשת האורות האלה, הכל מתרכז ומתקשר בתוך ספירת היסוד. לכן הוא מסביר כאן שעיקר הביטחון זה צריך להיות עדי עד, עד שמגיעים למקום הזה בנפש, שזה העד, עד ועד בכלל, שזה המקום של הקיום והקישור של הכל. בנפש זה האמת של היסוד, של הצדיק. והוא מאחד, הוא אוחז בכל סדרים, בכל הקצוות. מה זה סדרים? החסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד. חמש הספירות העליונות של הלב, זה נקרא סיטרין, כל אחד הוא צד, הוא כיוון בפני עצמו. גם בנפש, אצל בני אדם, יש בן אדם שיש לו נטייה לחסד, יש בן אדם שיש לו נטייה לגבורה. כל אחד יש לו את הסיטרה, את הצד, הכיוון, הנטייה, הפרטי האישי שלו. אבל יש אחד שמאחד את כל הנטיות, את כל הצדדים. זה צדיק, זה הצדיק גם בנפש יש צדיק, יש גם אחד בדור שהוא הצדיק שמחבר את כולם. אז עוד הפעם, יש, המקום הזה הוא המקום שהוא מאחד, הוא אוחז ומאחד את כל הצדדים. היינו ספירת היסוד הזה. את פיתחו בשם אל עדיעד, הזוהר מפרש לנו שזה כדי להגיע שהביטחון זה בשביל להתחזק עד שמגיעים לשירת היסוד, שזה מידת האמת בנפש. וכאן יש עוד ביטוי מהזוהר, וזה בפירוש שלנו, שהמקום הזה הוא נקרא כנישו דחו נהורין דזה, שהוא מכניס ומרכז
את כל האורות של הזעיר אנפין. לכן הזוהר קודם הוא אמר שצריך לפתוח, כאילו צריך להתחזק בי בקודש בריחו, בקודש בריחו הכוונה בזעיר אנפין, וצריך שההתחזקות יהיה עדי עד, עד שמגיעים ליסוד, לאמת. עכשיו, הזעיר אנפין באותיות של שם הוויה, הזעיר אנפין זה הוו. הגמטריה של הוו זה שש, בגלל שבזעיר אנפין יש באמת שש מידות. מה הוו הוא וו החיבור? מה הוא מחבר? הוא מחבר את הילאה והיתתה בשם י' גברקי. הוו שזה הזעיר אנפין, הוא מחבר בין אימא לבת. הילאה זה אימא והיתתה זה בת. וגם שתי מדרגות של תשובה, תשובה הילאה, תשוב הילאה, בתשובה תתה, תשוב היתתה. תשובה תתה זה תשובה מתוך יראה, תשובה הילאה זה תשובה מתוך אהבה ושמחה. ומה שמחבר בין ההילאה לבין ההיתתה זה אהבה. עכשיו, יש לו מה זה חשוב, תכף נראה. הוו, שזה הזעיר אנפין, שהוא הכניס דחון האורים דזעה, את היסוד הוא מכניס, מרכז את כל האורות של זעה. ובכך הוא גם מגשים את הכוח של וו החיבור של זעה, לקשר בין אימא הילה לאימא תתה. ועל ידי כך מקשר אור אינסוף ברוך הוא לעולמות תחתונים ביה. כל זה זה בשביל להבין שהצדיק יסוד עולם, יש לו כוח לקשר בין, בין השם לבינינו, בצורה הכי פשוטה. מי זה הצדיק? הצדיק זה ממוצע מחבר, זה הביטוי. מחבר בין מה למה. אז בספירות הוא האמת, האימות של הכוח, של הוו, של זה לחבר בין הילה ואיתתה. אבל יותר בהרחבה, בהפשטה, היסוד, הצדיק, הוא מחבר בין השם ממש, לא רק הזעיר אנפין, בין האור אינסוף ממש, לבין העולמות התחתונים, איפה שאנחנו נמצאים, עד לעולם הזה התחתון, שאין תחתון למטה ממנו. זו הפעולת צדיק לחיים, זה הפסוק. שמה צריך צדיק ומה הוא פועל. והוא בסוד וצדיק יסוד עולם. דהיינו שהביטחון תלוי בהתקשרות אמיתית ובתוקף רב לצדיק אמת שבדור ודוק. כל זה זה עכשיו הפירוש. התכלית של הוורט כאן הוא שיחסית אמונה וביטחון, אמונה זה גם סוג של התקשרות. אמונה יחסית זה אמונה בשם, וצדיק באמנתו יחיה. וביטחון, עד כאן רק דיברנו על ביטחון בתוך הנפש, ביטחון פעיל, ביטחון סביר. אבל מה שהתחדש לנו היום, שזה משהו מאוד מאוד חשוב, שביטחון, התכלית של ביטחון זה להגיע להתקשרות לצדיק. אותו אחד שהוא בעצם מקשר בין האור אין סוף לבין העולמות התחתונים. בין הכי עליון, שאין עליון למעלה ממנו, לבין הכי תחתון, שאין תחתון למטה ממנו. עכשיו שוב, זה ודאי שכל אחד יש גם את הצדיק שבו, אבל יש גם צדיק אחד בדור שצריך להתקשר אליו. וזה ביטחון. זאת הפעם, יחסית אמונה וביטחון, זה, שניהם זה התקשרות. זה להיות קשור לשם, להיות קשור לצדיק. כמו ויאמינו בהשם ובמשה אבדו.